נמשיך בעצם את מה שדיברנו בשבוע שעבר ונעשה מעין הקדמה. כן, תזכורת. וידעת היום והשבות האלה לבביך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. הפסוק הזה זה מצווה של ידיעה, מצווה של ידיעה, שכל וידוע אותי, שכל דבר שיש לנו בבריאה, מי הכי גבוה עד הכי נמוך, כל דבר זה בנוי במתכונת של סיבה ומסובב. הקדוש ברוך הוא מפעיל את כל דבר ודבר. ואין עוד, אין עוד משהו חוץ מזה. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד. וזו חוכמה גדולה שבן אדם מצליח לחיות את החיים שלו בכל רגע נתון, שהוא מרגיש שבכל תנועה שלו, בכל דבר שהוא רואה, כל דבר שנמצא, כל דבר שקיים, לראות ולהרגיש שזה מלוא כל הארץ כבודו. זה לא הוא. זה לא העולם כמו שהוא נראה. יש כאן דברים שברור להם כל הזמן מפעיל אותם, כל הזמן מפעיל אותם, הוא כל הזמן נמצא בתור התמונה. זו ידיעה חשובה מאוד. זה דבר שהוא בעצם משנה לנו את התפיסה של כל החיים. אמרנו, אדם שמסתובב בעולם, שהולך ומסתובב, הוא מרגיש שבעצם הוא מסתובב בביתו של בורא עולם. זה לא בבית שלו, או בישיבה שלו, או ברחוב שלו, או בעיר שלו, אלא כל הבריאה כולה זה, כל מה שנפרס למול העיניים שלו, זה אין אויל מלבדוי. רק צריך לדעת שבדבר הזה עצמו תמונה הסכנה. כי ככל שבן אדם יושב וחושב ומתבונן ועולה ומתעלה, אז הוא הופך להיות, הוא והרעיון הופכים להיות אחד. הוא והדבר הופכים להיות אחד. אם הוא, לדוגמה, יצא לכם להיות בתי כנסיות, יש אנשים שמנדבים מזמנם, מהונם ומעונם, גם כסף משקיעים וגם זמן וכוח, והם לוקחים על עצמם מטפל לבית כנסת. וזה לשם שמיים גמור. באמת לפאר ולרומם את בית השם. אבל באיזשהו שלב, כן, זה הופך להיות הבית כנסת זה הוא והוא זה הבית כנסת. וזה הופך להיות שאם מישהו מזיז לו משהו, או מישהו משנה משהו, זה כבר לא כך כבוד השם, אלא איך אתה מעיז להזיז פה, אני פה קובע. ככל שבן אדם נכנס ועובד ועובד ועובד, אבל האני נכנס לתוך העניין. האני. וזה רבי אלעזר הכפר אומר לנו, הקינה, התאווה והכבוד, אלה בעצם דברים שזה האדם עצמו. כשהאדם עצמו מונע בתוך כל הדברים שהוא עושה, אני לא מדבר עכשיו על עבירות, אני מדבר עכשיו על מצוות, על מעשים טובים. אבל ברגע שהאני מעורב, האני זה המתכון המוצלח ביותר לקנאה, לתאווה ולכבוד. ואם הבריאה כולה זה וידעת היום והשבות האלה בבריך כי השם הוא האלוקים בשמיים ועל ועל הארץ מתחת אין עוד, מלוא כל הארץ כבודו, זה בקלות הופך להיות כבודי. והאדם, בלי שהוא שם לב, הוא פשוט מאוד, הכוח המניע שלו זה העני, לא העין. וזו סכנה שהיא גדולה מאוד. ותבטחי ברעתך, אומר נביא ישעיהו, אמרת אין רועני, חוכמתך ודעתך איש ובבותך, ותאמרי בליבך אני ואפסי עוד. העני כשהוא נכנס, אבל אני אמרתי ואני חושב, ואני, זה מחריב כל חלקה טובה. אני לא מדבר על עבירות. עבירות זה עוד פרשה בפני עצמה. אני מדבר דווקא בתוך העולם הרוחני שלנו. כל אחד מקים את הבית שלו, והוא רוצה שהבית שלו יהיה בית, שמגדל ילדים טובים, ובית טוב, ואווירה טובה, והכל. כמו שהתורה הקדושה רוצה. אבל מהר מאוד זה הופך להיות, אבל אני אמרתי, אבל אני רציתי, אבל אני נכנס. כשאני נכנס, זה חורבן. זה חורבן של בעיה. כל הדברים הטובים נחרבים כשהאני נכנס לתוך העניין הזה, וזו סכנה גדולה מאוד. הבנו את הילקוט שמוני שאומר שאין בין גיהנום לגן עדן אלא חוט השערה בלבד. בתפיסה הפשוטה לנו זה נראה שהגיהנום זה קצה, והגן עדן זה הקצה השני, ויש כאלה שהולכים לשם, ויש כאלה הולכים לשם. וזה ממש לא. לעבור מגיהנום לגן עדן, או מגן עדן לגיהנום, זה חוט השערה. הוא נמצא בתוך הגן עדן עצמו, והוא בהבחה, בכלום, בשנייה אחת.
הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים אותו מן העולם. זה יוצא מעולמו של בורא עולם ונכנס לתוך העולם של עצמו. האפשרות היחידה שבן אדם שהוא עובד נכון, מגדל את עצמו ומקדש את עצמו, זה כמו שיוסף אמר, פרעה אמר לו, אני שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו, אתה יודע לפתור חלומות, ואני חלמתי חלום ואין פותר, אני במצוקה. אמר לו יוסף, בלעדיי, האלוקים יענה את שלום פרעה. יוסף היה בסיטואציית חיים שהוא היה בדיוטה התחתונה ביותר שאפשר. הוא לא היה מצרי, הוא היה מתאזרח, בעולם העתיק מתאזרח זה סוג ב', אולי סוג ג', סוג ד'. הוא היה עבד, אולי בן חורין שזה בכלל בעולם העתיק, זה לא בן אדם, זה חמור. וחוץ מזה הוא היה גם אסיר בבית סוהר. היה במקום הכי הכי נמוך. והנה מתגלגלת לו הזדמנות לצאת מהאפלה לאורה, משעבוד לאור, יכול לצאת עכשיו, לפתור את כל הבעיות שלו. הוא פותר חלומות, הוא אדם מוצלח, הקדוש ברוך הוא עזור לו בכל צעד ושעל, והנה פרעה אומר לו, ואני שמעתי, תשמע חלום לפתור אותו, אתה יודע, אתה האיש המתאים ברגע הנכון. יוסף יכול להגיד לו, כמו שאנחנו עושים כזו, בענווה כזו, ברוך השם, ברוך השם, כן, מה אני יכול להגיד? בוא נשמע, אולי יהיה לי איזה רעיון טוב. אין לי ואולי שום דבר. יוסף אומר, תעזוב אותי, אני שום כלום ושום דבר. אלוקים יענה את שלום פרעה, אלוקים, אני לא בעניין. גם אם זה יהיה דרכי, זה לא אני. הוא מוציא את עצמו לגמרי. ומי שמסתכל בתורה, כן? ברוב הפרשיות שעסוקות עם יוסף, אין משפט שיוסף אומר שהוא לא מזכיר שם אלוקים. כל הזמן הוא מזכיר שם אלוקים, לא זז מהשפתיים שלו, לא משנה איפה הוא נמצא. כל הזמן אלוקים, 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 אלוקים. וממילא כשאדם חי אין אני, כל אשר הוא עושה, אשר מצליח בידו. יוסף זה סיפור הצלחה, כל דבר שהוא נוגע זהב. איפה שהוא לא נמצא, הוא בבית הסוהר, אז הוא נהיה אחרי על בית הסוהר. הוא בבית פוטיפר, הוא נהיה אחרי על בית פוטיפר. הוא בבית פרעה, הוא נהיה משנה למלך. כל מקום. הבן אדם הזה, קח קצת קרדיט לעצמך. כלום ושום דבר. זה הסוד של יוסף. זה צדיק יסוד עולם. זה היסוד של העולם. בלעדיי. כלום, אני שום דבר. האלוקים יענה את שלום פרעה. ועל מי אנחנו מדברים פה? על אדם שהוא באמת מוצלח. יפה תואר ויפה מראה. והמראה החיצוני שלו זה מראה על היופי הפנימי שלו, פנים מלשון פנים, יוסף הצדיק. אם לא הוא קצת ירגיש שהוא שווה משהו, אז מי שווה משהו אם לא הוא? צדיק יסוד עולם. יוסף לא לוקח לעצמו כלום, כלום, אפס, נדע שום דבר. בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעה. הוא יודע לא להיכנס, נוח יוצא מן התיבה אמרנו. נוח אחרי שנה שלמה, כן? לא ישן, ככה הוא אמר לאברהם אבינו, לא ישן הוא שנה שלמה. כבר צריך להאכיל ספארי שלם. כל החיות, זה אוכל בבוקר, זה לפנות בוקר, זה בזה, זה כואב לו, זה צועק, זה בוכה, לא יודע, רעש, בלגן, סירחון אימים. הוא שנה שלמה עסוק, לא בלקחת, אלא רק בלתת. אנחנו עושים פעם באיזה חסד ככה יפה, אנחנו כבר מתלהבים על עצמנו. נוח היה שנה שלמה עסוק בעשיית חסד אינסופית. ובסוף כשהוא יוצא, סוף סוף יוצא מן התיבה, הוא הולך לטוע כרם. לטוע כרם הוא עסוק בבניינו של עולם, העולם חרב. יש כאן בן אדם שאמור עכשיו לשקם את העולם, לפתוח אותו, לתקן אותו. ועל זה כתוב, ויך אל נוח איש האדמה, על הפסוק הזה מביא המדרש, בשעה שהיה הולך לטוע כרם, פגע בו שיד השמדון, איזה שד. אמר לו שתפי מה, בוא נעשה שותפות. אבל אמר לו, אבל יזהר בך, דלותהו לחלקי, דע לך, אתה סטייה קלה, אתה נכנס אליי לחלק, אני פוגע בך. מי יכול לפגוע בנוח הצדיק? נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, זה עוד לפני המבול. אחרי המבול, אחרי הזיקוק שהוא עבר שנה שלמה בעשיית חסד אינסופית, זה שרף, זה לא בן אדם בכלל. אמר לו, סטייה קטנה, אתה אצלי, אני פוגע בך. אי אפשר לברוח מזה. הבאנו את קדושי עם ישראל, נדב ואביהו וזקני ישראל, הם עומדים במעמד הר סיני. מעמד גדול וקדוש, והם רואים מראות אלוקים, כמו שהתורה אומרת, ויראו את אלוקי ישראל, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לתואר. ולהצילי בני ישראל לא שלח את ידו.
ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. והמדרש אומר, איזה אכילה ואיזה שתייה היה שם, לא אכלו ולא שתו. כאוכלים ושותים. הם לא אכלו ושתו, אבל הם כמו אוכלים ושותים. אדם יכול להימצא בפסגה הרוחנית הכי גבוהה שיש, בעולם פותח את השמיים, והכל שקוף, הכל רואים. מראות אלוקים. אבל החוויה הזאת, החוויה הזאת שנותנת לבן אדם את התחושה של, הנה אני רואה, אני מרגיש, הוא נהנה, הוא נהנה. ההנאה הזאת היא פותחת עולם שלם, עולם של אני. עולם של אני מעלה עליהם הכתוב, כאילו אכלו ושתו. איך אתה יושב אתה אוכל מול בורא עולם בכזה מעמד? לא אכל ולא שתה. אבל נכנס, אני נכנס פה כאוכלים ושותים. ועל זה נדב ואבהו וזקני ישראל נתחייבו שריפה, כולם נשרפו. לא באותו מעמד. פרה בהם, פרה להם אחר כך, לא רצה להריב שמחה באבל. אז פרה להם אחר כך. אבל הם נתחייבו, נתחייבו מיטה על זה. עכשיו אנחנו לא שופטים אנשים כמו נדב ואבהו וזקני ישראל, זה שרפי קודש. אבל מרגישים פה את התביעה. אין לנו יותר גן עדן שיכול להיות מאשר לעמוד במעמד הר סיני ולראות את מה שהם ראו. אבל גם שם יכול להיכנס משהו, חולק מקום לעצמו. וזה מה שחזל אומרים, וזאת התורה אשר שם משה. אומר רבי יהושע בן לוי, מה זה שם משה? וזאת התורה אשר שם משה. זכה, אומר רבי יהושע בן לוי, נעשה לו שם חיים. לא זכה, נעשה לו שם המוות. אדם יכול עם התורה, ורואים את זה היום, לא צריך לראות דורות קדמונים, גם בדור שלנו. יש אנשים שהם בלי תורה, מנוערים מתורה ומצוות, השם ישמור לאן הם מגיעים. אבל הכאב הגדול, היותר גדול, זה שרואים אנשים שעם תורה לאן הם מגיעים. אתה אומר, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אבל כל הכוחות שיש לסתרה אחרי להציע לבן אדם ולתת לו כוחות ותעצומות, כן, כל אחד מכם יראה שכשהוא הולך לעשות העבירה, הוא לא עייף, לא צמא, לא רעב, שום דבר. פייטר, אף, בהתלהבות, מאוד קל. שאנו מקבלים הרבה כוחות. הבעל יתאמה, פותחים לו. אתה רוצה לתאמה? חבוד. קבל עזרה, סייע דשמי. כל אחד יכול לראות את זה. כשעושים, אדם הולך לעשות עבירה, אין לו מתנגד, זה זורם לו. ההפך, התשוקה הזה, ללכת, אין עצלות. רואה, סייע דשמי, ממש סייעתה, רק לא דשמיה. זה סייעתה של הסתרה אחרא. מה שיש לה דשמיה להציע, לצד הטוב, זה הרבה הרבה יותר מזה. התורה זה כוח אדיר. כוח אדיר הרבה יותר מהכוח של הסתרה אחרא. ותחשבו, כן, אדם שיודע לנהוג ועולה על רכב מסיבי עם יכולות מצוינות, הוא יכול לנסוע לכל מקום. זה זכה, נעשה את עושם חיים. אבל אם לא, זה אדם שוגע, והוא לוקח את הרכב הזה ועולה על הכביש או למקומות שאסור לו לנסוע, ועושה מה שאסור לעשות, הנזקים שהוא יעשה זה נזקים אדירים. לא זכה, נעשה לו שם המוות. מה שם המוות? התורה נעשית לו שם המוות. זה השאלה אם הוא לוקח את זה לעצמו, או לוקח את זה הכל זה כבוד שמיים. וזה אתם תראו, כן? יש מריבות שהן כל כולם קינה, תאווה וכבוד. מריבות שהן מושתתות על זה. מביא לשנאה ו... אבל אתם תראו כמה מריבות יש, כמה מחלוקות יש, שהן עובדות, שהכוח המניע שלהם היה לשם שמיים. וזה מחלוקות אדירות, שמביאות אנשים למקומות השם ישמור. רואים את זה בתי כנסיות, בקהילות. זה נחרב, הכל נחרב. והכל עם התורה. זה הופך לו שם המוות. נכנס העני לחורבן. זה מיידעת היום והשבות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים, ממעל ועל הארץ, מתחת אין עוד, פתאום יש עוד, יש אותי. אני נכנס, זה עולם אחר. חי בעולם מקביל, לגמרי מקביל, הוא יוצא מעולמו של בורא עולם. וזה מה שהמשנה באבות, רבי יוסי אומר. הוא מביא כמה וכמה דברים, עצות טובות. אחד מהדברים הוא אומר, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. זה נראה פשוט, בטח, שם שמיים, שם שמיים. שימו לב להדגשה, וכל מעשיך, זה לא כל המעשים, כל מעשה ומעשה, כולו, כולו לשם שמיים. מזהיר רבי יוסי, ידע לך אם אתה מכניס בתוך המעשה קצת עצמיות, אני, אתה מחריב את זה,
אתה מחריב, אתה מחריב את העולם שלך. אתה מסוגל לייצר משהו שהוא נקי, נטו, שם שמיים. זה דרגות גבוהות. אנחנו לא הולכים עכשיו להיות מאחרי הרגע שאנחנו לומדים את זה, להיות כאלה. אנחנו נשארים, הלוואי נשאר אותו דבר כמו שאנחנו. רק אנחנו מסמנים מטרות, לאן צריך להגיע. לאן צריך להגיע? שאתה מסוגל להגיד מילה בתפילה, בלי שום שיקול זר חוץ מאשר לדבר עם בורא עולם. נקי, נקי, נקי. הצלחת מילה אחת, תעבור למילה הבאה. במילה הבאה לא הצלחת, מילה אחת הצלחת. אנחנו לא מנצחים בנוקאוט, אנחנו אנשים קטנים, אבל אנחנו מנצחים בנקודות. עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. אצל הפילוסופים, אצל הפילוסופים יש להם ביטוי כזה, אמרה כזו, שאומרת שבניין הנפש זה חורבן הגוף. אני לא יודע מה הייתה הכוונה שלהם, אבל במה שכן יש צדק במה שהם אומרים, זה לא שכשאדם עובד על העולם הרוחני שלו, משקיע בעצמו, באמת, בעולם הרוחני שלו, הוא בונה את עצמו בלימוד, הוא בונה את עצמו בתפילה, הוא בונה את עצמו בקיום מצוות. ויש, אנחנו אומרים, הקר הוא מאוד רחב, תראה גם מצוות נותנות לנו קר רחב מאוד, לא בזה, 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 בזה. ככל שהבן אדם משקיע יותר בעולם הרוחני שלו, יש פה איזשהו היבט מסוים של חורבן הגוף. בניין הנפש זה חורבן הגוף. מה הכוונה? הרמב״ם. הרמב״ם בשמונה פרקים. שמונה פרקים זה ספר שהרמב״ם כותב לפני שהוא מפרש את פרקי אבות. הרמב״ם כותב בשמונה פרקים שזה דברים גדולים מאוד. אני אקרא לכם קטע מהרמב״ם, אבל קטע שהוא, כן, אני מקצר אותו, אבל רק תפילו לתפוס את העיקרון, את הפרינציפ. צריך לאדם שישעבד כוחות נפשו כולם. אדם צריך לשעבד את כל כוחות הנפש שלו, וישים לנגד עיניו תמיד תכלית אחת. תכלית זה מה שאנחנו קוראים לזה תכלס. תכלית אחת, והיא השגת השם יתברך כפי יכולת האדם לדעת אותו. כן, משה רבינו משיג את בורא עולם, כל אחד מאיתנו, כל אחד בדרגה שלו, במקסימום שהוא מסוגל בעולם הקטן שלו, זה מה שאתה צריך את כל כוחות הנפש למרכז בזה. וישים פעולותיו כולן, באכילתו, בשתייתו, משגלו, שנתו, יקיצתו, תנועתו, מנוחתו, בבריאות גופו. כל הפעולות החמוריות שאנחנו עושות, כולם צריכות לדאוג שהגוף יהיה בריא. לשמה? שתמצא הנפש כליה בריאים מושלמים לקנות החוכמות ומעלות המידות. הכל בשביל שכשהנשמה תצטרך את הגוף לעשות מה שצריך לעשות, היא תמצא הכלי כמו שצריך, שיודע לעשות את העבודה. ולא תהיה אז כוונתו אלא הנאה בלבד. אז הוא אוכל, אומר הרמב״ם, לא לאכול בשביל ליהנות, עד שיבחר מן המזון והמשתה הערב. רק דברים ערבים, הוא אוהב את זה, הוא אוהב את זה. וכן בשאר ההנהגות, לא. אלא יכוון אל המועיל. וכשיזדמן שיהיה ערב, יהיה. אמר הרמב״ם, אתה אוכל כדי להכין את הגוף שלך למה שצריך. אתה צריך גוף כדי לקיים את כל מה שבשביל זה באת לעולם. אל תחפש מה שטעים. יצא שיצא טעים, מצוין, אומר הרמב״ם. וכשיזדמן שיהיה בלתי ערב, יהיה. לא משנה, יצא טוב, יצא לא טוב. זה לא משנה, זה מזין באותה מידה. יאללה, קדימה, לאכול ולהתקדם. לא לשים את ה... אז הרמב״ם כן זה דרגות גבוהות, זה רמב״ם, זה לא אנחנו. זה אלף שנה אחורה, הרמב״ם. אבל זו נקודה שנותנת לנו את המבט. זאת אומרת, בניין הנפש חורבן הגוף, כשבן אדם יודע, כן, למרכז את החיים שלו, דע, מאין באת, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? מה אתה מחפש בחיים שלך לעשות? כשאדם בונה את ה... אז הגוף... הגוף יקבל את כל מה שגוף צריך לקבל. זה לא על חשבון הגוף. אבל זה לא בשביל הגוף כמטרה, אלא כגוף כאמצעי. זה חורבן הגוף. הגוף הוא כבר לא העניין. הגוף זה אמצעי. הגוף זה אמצעי. אבל הראש איפה מונח? בשמיים. הרמח"ל. הרמח"ל גם כותב. הוא מדבר שם על עניינים של שכר ועונש. אבל אני רק מוציא את ההקשר מה שקשור אלינו.
מצב השלמות, המצב השלם של האדם, שתהיה הנשמה לבדה שולטת ומושלת לגמרי, בלא שיהיה שום שליטה לגוף כלל. אנחנו אנשים פשוטים. לפעמים אנחנו עושים דברים שהנשמה רוצה, ולפעמים אנחנו עושים דברים שהגוף שולט. הגוף רוצה משהו, והנשמה רוצה משהו, אנחנו מחלקים את העיתים ואת הזמנים שלנו, פעם לזה, פעם לזה, וכל אחד באיזון שלו, כל אחד לפי הדרגה שלו. המצב האידיאלי, המושלם, אומר הרמח"ל, זה שהנשמה שולטת. בלא שיהיה לגוף שום שליטה, וכאילו אינו, כי כולו משועבד וכפוף לגמרי תחת ממשלת הנשמה בתארתה. משועבד לגמרי. עד שאינו עולה אפילו בשם. כביכול אדם אמור להגיע בדרגות הכי גבוהות, וזה צדיקי עולם. יש לו גוף, הוא אוכל, הוא שותה, אבל הוא אף פעם לא מדבר על הגוף שלו, הגוף זה אף פעם לא העניין. יש לו גוף, אבל אפילו אתה לא מצייר אצלו גוף ונפש, אתה רואה מלאך מהלך בינינו. גם אנחנו זכינו, גם בדורות היתומים שלנו, להכיר כאלה אנשים. להכיר כאלה אנשים. אתה רואה אדם, אבל זה מלאך, זה מלאך בדמות אדם. הגוף לא עניין שם. הם גם אוכלים, גם שותים, גם ישנים, כמונו, הכל. אבל זה לא העניין בכלל, זה בטל. זה אינו עולה אפילו בשם, אתה לא אומר זה גוף ונפש. זה רק נפש, זה מלאך זה. מלאך. יען רק המציאות יש לו. במציאות יש גוף. אך לא שליטה. הגוף לא שולט על כלום. וזה פשוט אומר הרמח"ל, כי שליטת הגוף אינו אלא חשיכה ואופל הנשמה. ככל שבן אדם משקיע יותר בגוף שלו, הוא מאפיל על הנשמה שלו. כי עניין הגופניות אלא הסתר הערה. כל עניין הגופניות זה להסתיר הערה. כמו במשל גשמי לגמרי. תקחו אור, אם אתם שמים מול האור משהו גשמי, חתיכת פלסטיק, האור לא עובר. ככל שהגוף שלנו כבד יותר, מושקע יותר, זה אוטם את הערה. ומשהו ממנו מעכב. כי אי אפשר לשליטה אפילו קטנה לגוף, שלא יחסר כנגדה איזה אור וכוח מן הנשמה. כל דבר שאנחנו משקיעים בגוף, זה בא על חשבון הנשמה. זה לא המלצות לנו עכשיו להיות כאלה, אנחנו לא מסוגלים להיות כאלה, זה לא הדרגות שלנו בכלל. אבל כשכל אחד מאיתנו כן יושב, כן, על, לא משנה על מה, עכשיו הוא שקוע, תדע רק מה שאתה עושה. אולי כדאי טיפה להוריד. בסדר, תהנה, אתה חי את זה, זה החיים שלך, אין בעיה, אבל תוריד טיפה. כי אתה מוסיף ומוסיף, וכל המוסיף מוסיפים לו, ולמה לא, מה זה קשר, גם בירחתי לפני, אל תדאג, אני אגבר גם אחרי. בסדר, הכל בסדר, אבל תדע לך, את המחיר אתה תשלם. אנחנו גם אנשים קטנים יכולים להרגיש את זה. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. תשבו פעם, תאכלו ארוחה טובה, טובה, טובה. חנוכים. תעמדו אחרי זה להתפלל תפילת מנחה. או תפילת ערבית. אי אפשר. סיגייטניש, זו תפילה לא... אי אפשר להתעורר כל כך. קשה. למה? ישבת עכשיו, חנקת את הנשמה שלך. ציפית אותה בערימות של סטייקים. מה אתה רוצה עכשיו? סטייק לא יודע להתפלל. הוא לא יכול להתפלל. המלאך הרבה, זה כמו משקולת, אתה... זה כבד, זה איננו. מי מכריע את מי? אז אין מה לעשות, אנחנו כן כאלה. אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו אנשים פשוטים. אבל במקומות שכן אנחנו נמצאים, וכל אחד מאיתנו הוא שונה, כל אחד בעולם הקטן שלו, תן איזה משהו, קטן, קטן, קטנטן, איזה שיפור. לא תמיד, פעם בשבוע. כן, מה הבעיה פעם אחת בשבוע? פעם בשבוע לנסות לאכול תפוח לשם שמיים. מה? זה יכול לנסות מעניין. לא בא לי תפוח עכשיו, אבל אני אוכל תפוח. אני אוהב תפוחים, אבל עכשיו לא הייתי אוכל. אני אוכל עכשיו. למה? כי אני רוצה לברך בורא פרי העץ. להסתכל על התפוח, להתבונן עליו. איזה נפלאות הבריאה, איזה יפה. אתה נותן לו ביס, אתה שומע את הרעש, היי. זה עושה לך את זה. איזה טעם מתוק. אתה מדמיין את כל זה, אתה מברך בורא פרי העץ. איך האדמה ידע להציל דבר כזה יפה. בורא עולם ברא פרי של עץ. אחר כך אתה חושב לך, התפוח הזה ייתן לי כוח, ייתן לי זה. בזכות זה אני אוכל ללמוד טוב, לשבת טוב, להתפלל טוב, לקיים מצווה. לא משנה מה. ייתן לי שלוות הנפש, אני יותר רגוע בבית. לא משנה מאיפה לקחת את זה. אבל לקחת את זה לא בשביל עכשיו לאכול תפוח. לא בשביל, בלי להכניס אני, בלי אני.
זה דרגה גבוהה מאוד, מי שמצליח תפוח פעם בשבוע, שרבה שריך ילכו. ולא יהיה ברצונו מה שלא יהיה ברצונה. הדרגה הגבוהה היא שאין רצון לגוף. אין רצון לגוף. עד שכמעט לא יהיה נבחן לדבר בפני עצמו, אלא כמו מובלע בין כוחות הנשמה התורים. הגוף זה עוד איזה משהו בכוחות הנשמה. כך אומר, אתם מבינים מה הכוונה? בניין הנפש, חורבן הגוף. זה לא חורבן של הגוף. הגוף, גוף, צריכים לשמור על הגוף. אנחנו חייבים את הגוף. אי אפשר לקיים שום מצווה בלי גוף. אם הנשמה הייתה יודעת לקיים מצוות בלי גוף, אז היו מורידים אותה לפה בלי גוף. הגענו לפה עם גוף, כי כל המצוות זה עם הגוף. אין מצווה בלי גוף. חייבים את הגוף. וחייבים שהגוף יהיה רגוע, צריכים לישון טוב ולאכול טוב. כל אחד בדרגה שלו, בעולם הקטן שלו, אבל לדעת, כן, ככל שאתה מכניס את העני ואני ואני, אתה חונק. תן לנשמה, הנשמה היא חלק אלוקה ממעלה. אלוקיי נשמה שנתת בי. אנחנו אומרים את זה כולם בתפילה. תהוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת. זה מגיע, נו, אז אם הכל זה מלמעלה, כזה דבר, אז איך היא, איך התוצאה כל כך עגומה? היא עגומה מכיוון שאנחנו קיבלנו עוד משהו איתה ביחד. ועכשיו אנחנו לוקחים את כל המערכת הזאת. והסכנה היא מאוד מאוד גדולה, צריך לדעת את זה. וזה כל אחד יכול להרגיש את זה על עצמו. בחזל מוצאים מלא, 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 מלא. תן דוגמאות. ארבעה נכנסו לפרדס. רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. אלישע בן אבויה, מי שנקרא אחר. אלישע בן אבויה יצא לתרבות רעה. עכשיו צריך להבין, זה הרבה של רבי מאיר. רבי מאיר בעל הנס, זה מני הטבריה. זה מהחוטים האדומים. רבי מאיר, סתם משנה רבי מאיר, אין לנו, אין תורה בלי רבי מאיר. רבי כתב את המשניות, הרבה שלו זה רבי מאיר. רבי מאיר, תבינו, זה הרבה שלו, זה אלישע בן אבויה. זה תן הקדוש. איך אפשר להבין רבי, זה יצא לתרבות רעה. גם את זה לעומת זה עשה אלוקים. צריך לדעת. אין בין גיהנום לגן עדן, אלא חוט השערה בלבד. לעבור מפה לפה זה לא קילומטרים. זה ברגע בשנייה. עד כדי שתי רשויות. אתם יודעים, יש רשויות שבת, רשות הרבים, רשות היחיד. אי אפשר לעבור מצד לצד. שתי רשויות נפרדות. יש את עולמו של בורא עולם, ויש את עולמות מקבילים לעולם שבורא עולם ברא. את העולמות האלה אנחנו מייצרים. ולעבור מעולם לעולם זה באבחה. זה בלי לשים לב אפילו. אומרת הגמרא, אחר קיצץ בנטיות. מה שמביא, יש, על דרך הפשט אומר, קיצץ בנטיות כי נכנסו לפרדס. אז פרדס יש בו נטיות, אז זה אחר קיצץ בנטיות. ככה רש מביא על דרך הפשט. אבל אתם תראו גם על דור המבול, דור הפלגן, שסדום, לפעמים כותבים קיצץ בנטיות, לפעמים כותבים כפר בעיקר. זה דברים שונים. כל דבר פגע במקום אחר. אחר קיצץ בנטיות. והגמרא אומרת, מה קרה שם? איך קורה דבר כזה? אדם נכנס לכאלה מקומות גבוהים, הם עלו בשמיים לדברים, מקומות מאוד גבוהים, היה להם עליית נשמה, מקומות מפחידים. ברוך אתה יודעים, לא יודעים, אנחנו לא משנה, קוראים לי בדברים. איך עושים דבר כזה? אז הוא אומר, הוא הגיע למקום, ראה משהו, תרגם, פירש אותו לא נכון, וקרה מה שקרה. אני לא נכנס לזה כי אני לא מבין פשט בגמרא. לא הייתי במקומות האלה ואני לא מבין את זה. אבל אחרי שהוא ראה מה שראה, אמר שמא חס ושלום שתי רשויות הן. כביכול יש את הלמעלה ויש את הלמטה. שתי רשויות הן. אצלנו זה, וידעת היום והשבועות האלה בבך, כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. מי כהשם אלוקינו, המקביעי לשבת, המשפילי לראות, מי שם עד פה, הכל, כל הזמן בהשוואה, ברור עולם איתנו, נותן לנו יד כל רגע ורגע. אין בלי בוי רואי להם שום דבר. אצל הגויים זה לא ככה. גויים זה שתי רשויות. רם על כל גויים השם, באותו פרק בתהילים, רם על כל גויים השם. על השמיים כבודו. אבל הוא שם, אנחנו פה. את זה חתוך, לא קשור. זה שלנו, זה שלו. זה עולם שאנחנו מנהלים אותו. אנחנו פועלים, ואנחנו עושים, ואנחנו, ואנחנו. אנחנו. שתי רשויות הן. יצתה בת קול ואמרה, שובו בנים שובבים חוץ מהאחר. כשהוא אמר, שם אחז ושלם, יש שתי רשויות? אפשר לצאת מעולמו של בורא עולם?
יצא לו כזה בלבול, נורא והיום, זה להבין איך קורה לטן הדבר כזה. כן, גיהנום, גן עדן, זה חוט השערה. יצא בת קול ואמרה, כולם, כן, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. קולה, אומרה של המקום, בקול רוח הקודש שבה. כל השם מסתובב, כן? השם, ברוח היום, כתוב שם, קול. כל מקום שכתוב, קול, קול זה תמיד מראה על השכינה. משעה שבטלה נבואה, אין יותר כבר גילוי שכינה. אז הגמרא אומרת, היו משמשים בבת קול. כבר אין קול, כבר יש את הבת של הקול. זה יותר רחוק, יותר מעומעם, בת קול. יצאה בת קול ואמרה, שובו בנים שובבים חוץ מהאחר. הוא לא יכול לשוב בתשובה האיש הזה. אמר, רגיל ויתרידה הוא גברה מהו אלמה. טוב, אני לא שייך לשם, אני שייך לפה. שתי רשויות הן, שימו לב. נפק אחר לתרבות רע, יצא לתרבות רע. אומרת הגמרא, נופק אשכח, זוי נוטבו, ופרה איזה אישה אחת פרוצה. באה אמר לה, רוצה לחתו איתך. אמרה לי, ולא ולישה בן אבוי אתה? אומר, זה אמיתי? אתה הרב, אתה אלישה בן אבוי, אתה הרב הצדיק, לא? אמרה לו, זה לא אתה? איך אתה בא אליי? עוקר פוגלה ממשרה, בשבת, ויעב לה. זה היה שבת. הוא עקר צמח מהאדמה, תלש, אסור בשבת, קוצר, חילל שבת, ונתן לה. זה ראתה שהוא מחלל שבת. אז היא אמרה, זה לא אלישה בן אבויה, זה אחר, אחר זה, זה אחר. מפה קראו לו אחר, נהיה אדם אחר, מישהו אחר. שאל אחר את רבי מאיר לאחר שיצא לתרבות רע. יש הרבה גמרות שרבי מאיר היה לומד עם אלישה בן אבויה אחרי שיצא לתרבות רע. כבר אומרת, איך מותר לו? כבר אומרת, רבי מאיר בדרגה הגבוהה שלו, תוכו אכל קליפתו זרק, הוא ידע לסנן. אנחנו לא יודעים לסנן. אז אנחנו לא מקשיבים לאנשים. רק יש לנו מסורת שזה אנשים מהאזור הנכון, אז מקשיבים להם. אם זה לא, אבל הוא אומר דברים טובים. אנחנו לא יודעים לסנן, זה מעורבב. רבי מאיר ידע. אז אחר שואל את רבי מאיר, מה הפסוק גם את זה לעומת זה עשה אלוקים? אז רבי מאיר אמר לו פשט. אומר לו אחר, עקיבא רבך לא אמר ככה. הרבי שלך רבי עקיבא יש לו פשט אחר שם. אמר לו רבי עקיבא רבך לא אמר כך, אלא ברא צדיקים ברא רשעים, ברא גן עדן ברא גיהנום. כל אחד ואחד יש לו שני חלקים, אחד בגן עדן ואחד בגיהנום. זכה צדיק, נטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. נתחייב רשע, נטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. אחר רואה את העולם בשתי רשויות. שתי רשויות. צריך לדעת. שתי רשויות זה לא איזה כפירה כזאת גבוהה. כשבאדם מכניס את עצמו לתוך עניין, הוא יצא כבר מעולמו של ברור עולם. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זה מוציא אותנו מהמקום. אנחנו ברגע אחד כבר לא עובדי השם. אנחנו כבר לא עובדי השם. אנחנו עובדים את עצמנו. תחשבו על הזעזוע שבן אדם אחרי 120 באמת קיים את כל הקפיד על המצוות, קלה כבחמורה. עולה לשמיים ואומר לו ברור עולם, שלום, אני מכיר אותך באיזה מקום? אומר לו, מה, זה לא אתה משהו חונורו? אתה אומר לו, כן, זה אני משהו חונורו, אבל איך אתה קשור לשהו חונורו? אומר לו, מה זאת אומרת? אני הכל עשיתי. כל המצוות עשיתי. אומר לו, כן, אבל אתה... שחונוך מתחיל עם שיביתי השם. אתה לא היה שיביתי השם, אתה שיביתי את עצמך כל הזמן. אתה רק על עצמך חשבת כל הזמן. אתה לא עבדת אותי בכלל. אתה יודע, זה זעזוע אלה בן אדם. אז כל אחד יגיד, אז מה איתנו ריבונו של עולם? איפה אנחנו בתמונה? אנחנו צריכים להיבעל. מזה לא צריך להיבעל. כי מי שברא אותנו כל כך קטנים ונמוכים, זה בורא עולם, הוא יודע בדיוק מה אנחנו יכולים לעשות. רק התביעה מאיתנו זה אותו תביעה בדיוק כמו על אברהם אבינו או על משה רבינו. משה רבינו בדרגה שלו, הדרישה הייתה X. מאיתנו הדרישה היא Y. בעולם הקטן שלנו, לפיצ'פקס, בדברים הקטנים. דברים גדולים לא בשבילנו, אבל הדברים הקטנים. קצת.
וכל אחד יכול למצוא את הקטעים הקטנים. אני אומר לכם, זה נבחן לא, אפילו לא במשפט בתפילה. במילה בתפילה. מילה אחת. תפוס מילה, אל תלך על גדול. היום 18, צרת השם. עזוב 18, תירגע 18. תפוס. אז ברכה אחת. עזוב ברכה, למה הלכת גבוה? מילה. תן מילה. מילה אחת. תוציא את עצמך מהתמונה, תרגיש שאתה מדבר מול, כן, די לפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים, תרגיש, תעשה כזה הכנה, אני מול בורא עולם, מה זה תפילה? אני מדבר עם המלך, שם לב, אתה מדבר עם המלך, ותגיד מילה אחת בפוזיציה של עבד כלפי מלך. מילה אחת. הצלחת אחרי זה עוד מילה, לפני שהמוח המוכשר שלנו כבר סחף אותך, לא יודע לאן. מצוין, אז עוד מילה. אבל מילה אחת, בוא נעשית את זה. מקום גבוה מאוד. זה, שם אנחנו נמצאים, אנחנו במילים. ובשביל בורא עולם, מילה אחת שלנו, זה לא פחות אולי מכל התורה כולה של משה רבינו. אנחנו לא יכולים לדעת. אנחנו לא יכולים לדעת. נקודת הניסיון שלנו היא מאוד נמוכה, שם אנחנו צריכים לעבוד. ומבחינתנו זה 100%. זה ה-100% שלנו. אדם מצווה על ה-100% שלו, לא מצווה על מה שהוא יכול לעשות, רק על מה שהוא יכול לעשות. רק צריך לדעת מה צריך לעשות. דע, מאין באת, לאן אתה הולך. זה לא משנה כמה האדם חזק או חלש, אבל הוא צריך לדעת לאן הוא הולך. בוא תה, לאן אתה הולך, אתה יודע? מה צריך לעשות? מה צריך, לאן צריך להגיע? אז איפה שאתה נמצא, משם אתה תתחיל לחשוב איך אתה הולך להגיע לכיוון ההוא. לשם, לשם, לשם. אנחנו רוצים מי יעלה בהר השם. אז ההר הזה צריך לטפס. אז זה ההר. בוא נתחיל. עכשיו לא משנה איפה במורד אני נמצא, אולי אפילו הכי למטה. לא משנה. אבל שם תן פסיעה אחת. לא פסיעה. תנסה להרים רגל אחת. תעשה משהו. העולם הזה זה בקלות. וכל אחד נבחן במקום שהוא נמצא. יכול להגיע לשתי רשויות, לצאת מן העולם. ראינו, אמרה, העולם הזה נברא באות A. האות A, יש לה פתח למטה. העולם נברא בפורמט כזה שבן אדם יכול לצאת מן העולם. העולם זה המסגרת של האות. העולם נברא באות ה'. כל ה' זה העולם. אבל אין רצפה. אומרת הגמרא, כן, למה זה נברא בכזאת צורה, באות ה' שהיא פתוחה מלמטה? שמי שרוצה לצאת, יכול לצאת. החיות, הבהמות, לא יכולות לצאת. הן לעולם יהיו מה שהן. אין להן יצר הרע, הן לא מנסות לצאת. אבל האדם יכול לצאת, ובקלות גם יכול לעשות את זה. הכל פתוח. אתה לא שם לב, אתה חלקת, אתה כבר לא בעולם. העולם נברא באות ה', ככה כבר מביאה את זה. שכל הרוצה לצאת, יצא. וזה לא קשה. תסתכלו על ה... יש כל מיני עבירות, שאדם אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא. לא דברים גדולים. המלבין פני חברו ברבים. הרי זה לא חומר, מישהו עשה איזה פשלה, ואתה, זהו, נגמר. אתה אומר, לא, אבל לא הכוונתי, לא רציתי, לא חשבתי. טוב, אפשר לעשות שוב, צריכים לחשוב, לרצות אותו, אבל זה לא קשה. לצאת לא קשה. לצאת לגמרי. אאוט. לא קשה. יש כל מיני דברים, לאבד עולם, לאבד, לקום בעולם התחייה. מי שמלווה בריבית. הלוואות בריבית זה נפוץ, כל זה. אם אין את הריסקה, אם אין את זה מסודר כמו שצריך, לא קמים בתחייה סמייסים. אז דיברנו על זה כמה פעמים, זה אסון גדול, אנשים דווקא חושבים, לא היה כזה מציע הפעם הראשונה, אז לא נורא, לא יהיה עוד פעם. אוי ואבוי בלי הפעם השנייה. היא יותר חשובה מהפעם הראשונה. צריך ללמוד כל דבר. כל הרוצה לצאת, יצא, שתי רשויות, הן לעבור מרשות לרשות, זה ככה. כשלומדים את הפרשה הזו, זה פותח לנו המון פרשיות שהן סתומות. קרא לכם גמרא. גמרא בסנהדרין אומרת, אומר אבי דה אומר אב, אדם הראשון, אדם הראשון, מין היה? מין זה כופר. אדם הראשון, מין היה? מי זה שם, כתוב שם, מי זה היה רבי אבו? לא זוכר מי שהיה מסמן מערות של קברים. נכנס למערת המכפלה, הוא ראה את אברהם אבינו, הוא ראה את יצחק, ראה את כולם. אז הוא נכנס לאיפה שקבור אדם הראשון, לא יכל להיכנס. הוא אומר, אני ראיתי את התפוח עקביו, את העקב, איפה שהעקב תופח, את הבליטה בעקב,
וזה היה כמו שתי גלגלי חמה. שתי גלגלי חמה, הכוונה היא, על השמש אפשר להסתכל? אפשר להסתכל על השמש. זאת אומרת, אני לא יכולתי להסתכל על העקב שלו. העקב זה המקום הכי נמוך באדם. כן, המקום הכי לא יפה, לא נעים, לא סימפטי, אור יבש, לא נעים. זה הגל למטה. המקום הכי נמוך באדם הראשון, בגוף שלו, לא בנשמה, בגוף, בגוף. הוא אומר, זה היה שתי גלגלי חמה, אפשר להסתכל שם בכלל. זה היה גבוה גבוה. ועליו הגמרא אומרת, מין היה? כופר. כופר, נו באמת. איך אפשר להבין כזה גמרא? איך אפשר להבין? שנאמר, ויקרא השם אלוקים אל האדם, ויאמר לו, אייקה. מה זה אייקה? אומרת הגמרא, אן נטה לבך, אייקה. לאן הלב שלך נוטה? הלב שלך זה וידעת היום, אין עוד? או יש משהו פה, אתה אכלת מן העץ, נחמד העץ, להסכיל, תאווה הוא לעיניים, תראו את המילים שמה שכתובות על העץ, חטא צדת, אין נטה לבך. הלב שלך נטה, אתה יצאת מהעולם כבר. יצאת מן העולם כבר. אז בלשון חכמים זה כבר נקרא מין. ברור שזה לא כופר, הוא לא היה חילוני, זה לא אחד שלא יודע כלום ולא זה. לא, מה, אדם הראשון. גבוה, גבוה, גבוה. אבל במקומות הגבוהים שהוא היה, זה כבר זוכה לתואר המפוקפק, כשחזל אומרים, מין היה? נכנס שם כבר משהו מעצמי, כבר עבר מעולם לעולם. יצא מעולמו. יצא. זה כבר לא נקי נקי, זה כבר לא הרמח"ל, זה כבר לא הרמב״ם. איך שמגדירים מה צריך להיות. משועבד לגמרי, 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 לגמרי. זה לא היה לגמרי, לגמרי. אין לנו מושג מה היה שם, איך היה שם, אנחנו לא יודעים. זה גם לא נוגע לנו. זה הרעיון, תראו איך שמקום כל כך גבוה שאין לנו בכלל השמד של השגה אליו, אפילו שמה, בדרגות האלה, משהו משהו, זה גמרנו, עבר מצד לצד, חוט השערה, גן עדן לגיהנום. עוברים. הגמרא מביאה, שלושה מלכים, אין להם חלק לעולם הבא. זה מלכים בעם ישראל. הם אמרתי לכם בישיבה. כן, ככה מקובל בשם הגאון. הגאון מווילנה אמר שהוא מסוגל להשיג מה זה תנא. לקלוט בראש שלו, מה זה אומר תנא? מה? להשיג את הדבר הזה. מה זה תנא? מסוגל. לא להיות תנא, הוא לא יכול להיות תנא. אבל להשיג מה זה? מה זה? הוא אמר, אבל להשיג מה זה בעל בית פשוט בתקופת הנביאים? זה גבוה מדי בשבילי, זה אני לא יכול להשיג, הוא אמר. דור של נביאים, לנו יש ירידת הדורות. טוב, זה בעל הבית בדור הנביאים, אז כן, אדם הראשון, למה? אנחנו לא יודעים מה זה, דור דעה, יוצא מצרים, דברים גבוהים מאוד. דברים גבוהים מאוד. עכשיו, מלכים בתקופה של הנביאים, לא בעל הבית פשוט, נביא, מלכים. שלושה מלכים, אין להם חלק לעולם הבא. ירובעם, אחיו ומנשה. מה תגיד לנו? בטח, זה היו רשעים. אומרת הגמרא, מנשה, היה שונה 55 פנים בתורת כהנים. מנשה, אמנות הוא היה סבא של יאשיהו. הוא היה מצלם בהיכל. צלם בהיכל. תורת כהנים זה חומש ויקרא. חומש ויקרא זה החומש האהוב עליכם בטח. אין לנו שום השגה בזה. קורבנות, אנחנו לא יודעים כלום. חוץ מלקרוא את זה עם טעמים. ודאי שאין לנו שום השגה מה זה קורבנות, מה זה קרבה, מה זה כל העבודה הזו. זה לא סתם שאין לנו בית מקדש היום. אנחנו לא שייכים בזה בכלל. לא שייכים, לא מבינים בכלל מה זה, איך זה, כמה. לא, לא, אין לנו שום דבר מזה. מנשה היה שונה 55 פנים בתורת כהנים. כן, יש הרבה פנים לתורה. היה לו השגות 55 פנים. אתם יודעים מה זה? אנחנו לא יודעים אפילו פן אחד, אנחנו לא יודעים מה זה. זה 50, זה מנשה שהעמיד צלם בהיכל. אתם יודעים, זו דרגה רוחנית, זה היה רב גדול, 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 גדול. זה לא איזה ילד. אחוב. אחוב זה כבר, זה ממלכי ישראל, מנשה היה מלכי יהודה, האחרונים. אחוב זה כבר מקפיץ אותנו לחצי הראשון של תקופת מלכי ישראל. מלכי ישראל. אחוב, 85 פנים בתורת כהנים. איזה דרגות, כמה דורות אחורה, הוא 85 פנים. ירובעם בן נבט זה המלך הראשון של מלכי ישראל. 103 פנים. זה שלושה כוכבים, אין להם חלק לעולם הבא. גבוה גבוה,
אין להם חלק. המשנה באובס אומרת, ירובעם חטא והחטיא את הרבים. חטא הרבים תלוי בו. שנאמר על חטאות ירובעם אשר חטא ואשר החטיא את ישראל. הוא לא רק חטא, הוא גם החטיא. אדם הזה יודע לשנות 103 פנים בתורת כהנים, שזה החומש האמצעי, ואמצע תמיד זה העיקר. יש לנו בראשית שמות ויקרא, במדבר הדברים, והעיקר זה באמצע. אמצע זה הליבה, סוגיית ליבה זה קרבה, קורבה עם הלשון קרבה, להיות קרוב להשם, לדבק בהשם. יצחק, אב האמצעי, אברהם, יצחק, יעקב. יצחק, אבינו אתה נאמר על יצחק, זה העיקר, יצחוק. הוא יציל אותנו לעתיד לבוא מהדין. יצחק אבינו. יצחק, הוא היה עצמו קורבן. הוא היה עולה תמימה. הפרות סבור על גבי המזבח, הוא בסטטוס של קורבן. כן, יעקב אזכור, אברהם אזכור. יצחק לא כתוב אזכור. בריתי יצחק. לא צריכים לזכור את יצחק. כתוב, הפרות סבור, הוא נמצא כל הזמן, לא צריכים להזכיר אותו. הוא נמצא. ולמעלה יש מזבח, ויש שם אפר של יצחק. יצחק הוא עצמו קורבן, סטטוס של קורבן. הוא המקביל לחומש ויקרא. בחומש הזה, ירובעם בן נבט, בקרבה הכי גדולה, 103 פנים, אין לו בכלל השגות מה זה. הוא חטא והחטיא את הערבים. הוא ניתק, לא רק שהוא התנתק, הוא ניתק את כלל ישראל. אתם מבינים מה זה? אפשר להבין דבר כזה? אנחנו לא יכולים להבין דבר כזה. אנחנו לא יכולים להבין, וגם אנחנו לא אמורים להבין. רק אנחנו צריכים לקלוט את הפרינציפ, אבל איך זה קורה דבר כזה? לא לאן הם עשו ומה הם עשו. אבל את הפרינציפ, את העיקרון רק, את העיקרון. בתוספת כתוב, ועל ירובעם בן נבט וחבי רוב, הוא אומר במשלי, ושם רשעים ריקב. אפילו השם שלהם אין לו קיום. ריקבון, מחלה את עצמו. הגמרא בשבס אומרת, אותו היום שהכניס ירובעם שני עגלי זהב בבית אל ובדן, הוא שם עגלים, עגלי זהב, אחד בבית אל ואחד בדן. נבנה צריף אחד וזהו טליה של יוון. ירובעם בן נבט זה תחילת מלכי ישראל בבית ראשון, זה תחילת בית ראשון. מי שיחריב את בית שני זה יהיה רומא. רומא התחילה, איפה? אצל ירובעם בן נבט. הצריף, הבית הראשון, זה כשהוא המיט העגלים, שם נבנה הבית הראשון. זאת אומרת, ירובעם בן נבט הוא המכין, כן? זה שמתחיל פה, הנחת אבן הפינה. לחורבן בית שני, למלכות אדום הרשעה, ירובעם בן נבט, זה מה שכתוב פה. אתם רואים כמה הוא היה גבוה, וככל שאדם גבוה יותר ומבין יותר, כן. אני יכול, כן, ביכולות המפותחות שלי, לקחת פטיש ולשבור מחשב. אבל מי שמבין בהייטק, הוא יכול לעשות תוכנה שלא רק תהרוס את המחשב בלי להרוס אותו, היא תהרוס גם את כל המחשבים שבקשר המחשב הזה. מי שמבין יודע לפגוע, לפגוע, לפגוע. הוא מבין. ירובעם בן נבט זה פגיעות אנושות, אנושות, בחוט הרביעית. זה גמורה בשבס, גמורה בסנהדרין. ירובעם שעשה מריבה בין עם ישראל, בין ישראל לאביהם שבשמיים. ירובעם זה אותיות מריבה, בלי עין. והיא בדבר הזה לחטאת בית ירובעם ולהכחיד ולהשמיד מעל פני האדמה. אומרת הגמרא, מה זה להכחיד? להכחיד בעולם הזה. להשמיד בעולם הבא. אמר רב נחמן, גסות הרוח שהייתה בו בירובעם טרדתו מן העולם. אין לו משהו גס ברוח. כן, זה לא גסות נפש, לא גסות נשמה, זה גסות רוח. יש נפש, רוח, נשמה. רוח זה משכנה בלב, זה המידות. זה משהו גס ולא עדין במידות. משהו במידס, במידות, במידות. גסות הרוח. שנאמר, ויאמר ירובעם בליבו, אתה תשוב הממלכה לבית דוד. הוא נהיה למלך, הוא המלך הראשון במלכי ישראל. בימיו נפלגה המלוכה. שני שבטים נשארו עם רחבעם בן שלמה. רחבעם בן שלמה, שני שבטים נשארו איתו, שבט יהודה ושבט בנימין. כל 10 השבטים הולכים ביחד עם ירובעם. ואז אומר, ויאמר ירובעם בליבו, אתה תשוב הממלכה לבית דוד. אם יעלה העם הזה לעשות זבחים בבית השם בירושלים. ושב לב העם הזה אל אדונם, אל רחבעם מלך יהודה והרגוני. ושבו אל רחבעם מלך יהודה. הוא אומר, הם ייסעו לירושלים, עלייה לרגל. 3 פעמים בשנה יראה כל זכוכה, כולם עולים לרגל, יעלו לירושלים, ואני גם יעלה, כמו איתם.
מגיעים לעזרה, וההלכה אומרת שאין ישיבה בעזרה, אסור לשבת, בעזרה רק עומדים. יש אדם אחד שמותר לו לשבת, והוא יושב, זה מלך, אבל ממלכי בית דוד. אז אני המלך והוא המלך, הוא יביאו לו כיסא, ואני אותי ישירו לעמוד. אומרת הגמרא, אומר, גמירי, למדנו, דאין ישיבה בעזרה, אלא למלכי בית יהודה בלבד. וכיוון דחזו לילי רחבעם דייתי וענק האימנה, היות שיראו אותו יושב ואותי עומד, סברי, הם יחשבו, הם יגידו לעצמם, המלכה והעבדה, זה מלך זה עבד, למה ישאירו אותו עומד? זה לא מלך זה. אז הם יהרגו אותי, איך נהייתי מלך אם אני עבד? אני עבד של המלך, אני מורד במלכות. ואי עתיבנה, אם אני יושב, מורד במלכות הווי וקטלין לי ועזלו הבטרי, אם אני יושב יהרגו אותי. אני במלכוד, מיד, מה עשה? ויבאץ המלך ויעש שני עגלי זהב, ויאמר עליהם, רב לכם מעלות ירושלים, הנה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. היה את העגל במדבר, הוא אמר להם, רבותיי, אני עושה לכם שדרוג, שני עגלים, אחד פה, אחד בו, קרוב לבית, לא צריכים לסער רחוק, אין יותר ירושלים. הוא שם שומרים, אין עלייה לירושלים, היה מחסומים. אלה אלוהיך ישראל, שני העגלים האלה. וישם את האחד בבית אל, ואת האחד נתן בדן. והיא בעת ההיא וירובעם יצא מירושלים, וימצא אותו אחיה השילוני, הנביא, בדרך, והוא מתכסה בסלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. הוא מתכסה בסלמה חדשה. מה זה קשור עכשיו שהוא לבש חליפה חדשה? מה עכשיו הקטע פה? אומרת הגמרא, מה היא בסלמה חדשה? אמר רב נחמן, כסלמה חדשה. לא שהוא לבש בגד חדש. כמו בגד חדש. מה סלמה חדשה אין בה שום דופי, אף תורתו של ירובעם לא היה בה שום דופי. בתורה האיש הזה היה מושלם. מושלם, מושלם. הגמרא חותמת עליו, היה מושלם. לא התורה, כאילו הגמרא אומרת שהנביא חותם עליו. מושלם. כמו בגד חדש, בגד חדש הוא מושלם, אין בו שום כתמים, שום, הכל מושלם. דבר אחר, בסלמה חדשה, לא כ, אלא ב, שחידשו דברים שלא שמע אוזן מעולם. אחיה של עוני הנביא ורחבעם וירובעם בנבט, מדברים בדברי תורה, חידושים שמעולם לא דיברו אותם, דברים. מה היו שניהם לבדם בשדה? למה הנביא מדגיש שהיו שניהם לבדם בשדה? מה העניין? אמר רב יהודה אמר רב, שכל תלמידי חכמים דומים לפניהם כעזבי השדה. כל הרבנים באותו הדור, כל הרבנים באותו הדור, כמו עשב ליד אחיה, כמו שיש עצים ויש עשב, מה זה עשב? כלום. כל הרבנים בדור של ירובעם ושל אחיה של עוני, ליד שניהם היו כמו עשבים. ויש אומרים, שכל טעמי תורה מגולין להם כשדה. שדה זה מרחב פתוח, אתה רואה, רחוק. כל התורה הייתה גלויה לו, כמו שדה, שום דבר לא מטושטש לו. וידח ירובעם את ישראל מאחרי השם והחטיאם חטאה גדולה. אומר רבי שייה, עד ירובעם היו ישראל יונקים מעגל אחד. אומר רשי, עם ישראל סוחב על הגב שלו, לוקים, עם ישראל לוקה בגלל חטא עגל אחד שהיה במדבר. כמה זמן היה העגל הזה? יום. יום, בבוקר עשו את העגל, באותו עם ירד משה. שבר אותו. לא יום אפילו. עד עכשיו יש לנו עגל אחד, עם ישראל יונק את העונשים שלו, והיה ביום פוקדי ופקדתי. אין לך עונש, אין לך צרה שיש לעם ישראל שאין בה מחטא העגל. מכאן ואילך, אומרת הגמרא, משלושה עגלים. עכשיו יש לנו על הגב שלושה עגלים. אחד במדבר, עוד שניים, ירובעם. אחר הדבר הזה, אומר הנביא, לא שב ירובעם מדרכו הרעה. אומרת הגמרא, מה היא אחר? אחר הדבר, אחרי איזה דבר? אומר רבי אבא, אחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בבגדו. ואמר לו, חזור בך. הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, לירובעם, ואומר לו, תחזור בך. ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. נטייל ביחד. רק תחזור בתשובה. תראו מה זה הבטחה. בורא לא אומר לו, אני, אתה ובן ישי, דוד המלך, אתה ואני. אמר לו ירובעם, מי בראש?
אמר לו בן ישי בראש, דוד המלך הוא הראשון. אמר אם כן, לא בעינה, אז אני לא רוצה. כשבוך הוא אמר לו, אני, אתה ובן ישי. אז מי בראש? קדוש ברוך הוא, אתה, זה ירובם, ובן ישי. הוא בראש. מה הוא שואל מי בראש? הוא רצה לשמוע את זה מפורש. מי בראש? קרה לכם פעם שאמרו לכם איזה משהו טוב, אני אומר, סליחה, לא, לא, לא שמעתי. מה אמרת? מה קרה? אתה שמעת? אתה רוצה לשמוע את זה עוד פעם. אתה רוצה עוד פעם, היה טוב, אה? עוד פעם. הגמרא אומרת הרי לפני כן, הרי מי אמר לו להיות, כתוב שהחייה שלו, אמנותו איזה החייה שלו, אני. נביא נשלח אליו, ואמר לו, אתה הולך להיות, כן, לקבל 10 שבטים. החלוקה של, הפיצול של עם ישראל זה על פי נבואה. כבר לדוד המלך כבר אמרו שזה יקרה. אבל גם לירובעם מגיע נביא ואומר לו, אתה תלך עם 10 שבטים. הפיצול היה על פי נביא. יש לך לשם שמיים גדול מזה? אתה גם מלך ועל פי השם. הכי טוב. אבל הוא אמר, רגע, אבל עכשיו יוכלו לירושלים. רחבעם יושב, אני עומד. לא ירצו אותי. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתה תהיה. איפה הבעיה כאן בדיוק? אתם מרגישים כאן שנכנס האני? האני פה נכנס. זה כבר לא נקי לשם שמיים. האני, הוא יישב, אני עומד. בקצה זה מגיע כבר שהוא חוטא ומחטיא את הרבים, עובר מעולם לעולם באבחה. זה אדם שהגדולה שלו בתורה היא גדולה, אין לנו דברים כאלה. כולם לידו כיסבי השדה. ביטויים חדים, קשים. אנחנו לא מבינים בזה. אבל אתם רואים, עוברים מעולם לעולם. הקינה, התאווה, הכבוד, זה מוציא את האדם מן העולם. לא צריך איזה חולה כבוד. לא צריכים חולה כבוד. קצת. זהו, נשרף התבשיל. עכשיו, זה לא משנה באיזה דרגה האדם נמצא, באיפה שהוא נמצא, במקום הנמוך כמו כמונו, או במקומות הגבוהים כמו שהקדמונים היו, זה לא משנה, כל אחד במקום שלו, הוא מתגבר משהו מסוים, הוא עובר עולם. הוא עובר עולם. מאוד קל, מאוד מאוד קל. כשאנחנו מסתכלים על האדם, האדם זה גוף ונפש, גוף ונפש, גוף ונפש. אם הייתם פעם, לא יודע, בחדר מתים, או הייתם בהלוויה, אני הייתי בחדר מתים, ראיתי מת, ראיתי את אמא שלי. יש איזה משהו שעושים לפני שקוברים, הקרובים. רואים אדם שוכב. זה כמעט לבוא להגיד לו, טוב, אם עקום, הולכים. מה את עושה בו? ללכת. אותו דבר. תאמינו לי, אחד לאחד, אותו דבר. לא רואים מה חסר. אבל אנחנו יודעים, די, היא כבר גמרה. מתה. נפטרה מן העולם. כשאנחנו רואים אדם מת או אדם חי, אנחנו לא רואים את ההבדל. אנחנו יודעים שיש הבדל. זה זז, זה לא זז. זה שומע, זה לא שומע. אבל אנחנו לא רואים הבדל. כשהגוף והנשמה ביחד, אנחנו לא מצליחים לראות הבדל ביניהם. זה ברור שמה שמניע את הגוף זה הנשמה. ברור לנו. זה הנשמה. זה הקטליזטור, זה מה שמניע פה את כל המערכת. כל זמן שהנשמה בקרבי, אז אנחנו עובדים. אחרי 120 שבורא עולם יחליט לקחת אותה, אז נגמר הסיפור. אז הגוף כאבן שאין לה הופכים, לא עושה יכול לעשות שום דבר. כלום ושום דבר. אנחנו לא רואים הבדל ביניהם. הנשמה היא המניעה. היא המניעה והיא אמורה להניע את הגוף לצרכיה, לא לצורכי הגוף. וכל מה שהגוף צריך לצרכיו, היא צריכה לספק לו. אבל שוב, לא כי הוא המטרה, אלא הוא לעולם אמצעי. זה הפורמט הנכון של צורת אדם. זה עובד בעיקרון של הקדמונים, קראו לזה סיבה ומסובב. לכל דבר יש סיבה שהיא מזיזה את הדבר הבא שקורה אחריו. גם בעולם הטבע, לכל דבר שקורה, כל תופעה שאנחנו רואים, משהו קדם לה, היא לא באה לבד. משהו קדם לה, משהו קדם לה, משהו קדם לה, קודם, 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 קודם. דבר מזיז דבר, דבר מזיז דבר.
הסיבה והמסובב הם דבוקים אצל המקובלים. יש לנו נרן חי, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. זה חמישה חלקים של הנשמה שלנו. כל אחד מאיתנו יש את זה, זה לא משנה איזה דרגה רוחנית יש לנו, אנחנו מורכבים מחמישה דברים. עכשיו, זה אומר שדבר מפעיל דבר, דבר מפעיל דבר. אבל בסופו של דבר, אנחנו נקרא לזה נשמה, נקרא לזה נפש, נקרא לזה, לא משנה איך נקרא לזה, בשמות שאנחנו קוראים לזה. אבל זה בלוק אחד. הוא מחולק. הוא מחולק. אבל זה אחד. תמיד לעולם ועד, כן? מי שתופס נכון את המציאות, נכון. כשהוא מסתכל על הבריאה, אז כמו שיש גוף ונשמה, אז העולם שלנו זה גוף אחד גדול. ותוך הגוף הגדול הזה, גם אנחנו חלק מהגוף הזה. אנחנו עוד פרטים בבריאה. מה הנשמה שמחיה את הבריאה? איך זה זז? אמרנו, המחדש בטובה בכל יום תמיד. השמיים, שמי השמיים, כולם מעללים את שם השם. כי הוא ציווה ונברא הוא. הוא ציווה. הוא מפעיל אותם, אז הם מהללים אותו. לנו, איך שאנחנו לא חיים את זה, אנחנו לא חיים את הסיבה ואת התוצאה, אנחנו קצת חיים את עצמנו יותר מאשר חיים את הבורא. אנחנו לא כך בידת היום והשבועות האלה עבריך כי השם הוא אלוקים בשמיים ימל ועל הארץ מתחת אין עוד. אלא אין עוד לא כך מלבד, אנחנו חותכים את הוו מלבדי. אנחנו מתחילים כאגוצנטרים ומסיימים את הקדנציה שלנו בדרך כלל כאגואיסטים. אנחנו חושבים על עצמנו. זה יציאה מעולמו של הבורא. זה יציאה מעולמו של הבורא. כל אחד מאיתנו צריך לבוא לדעת. כל הבריאה כולה, ואנחנו חלק מהבריאה. נשמת הבריאה, מה שמניע את הבריאה, איזה המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כל רגע, בריא עולם מחיה את הכל. לא רק את הבריאה, גם אנחנו חלק מהבריאה, גם אותנו. אני יושב כאן עכשיו כבר כמעט, לא יודע כמה, כמעט שעה, יותר משעה. אני יושב כאן. אתם יודעים כבר כמה פעמים התחלפתי כאן? זה כל נברא מחדש, וגם אתם. רק זה כל כך מהיר, זה כל כך מהיר, שאנחנו לא רואים את ההפרש מקטע לקטע, זה נראה כמו סרט אחד ארוך. אבל מי שקולט נכון, מי שתופס נכון, זה כמו הגוף שלנו. יש את הלב. הלב פועם ומזרים, זה משאבה אדירה, היא משאיבה... כל הזמן היא שואבת דם ושולחת דם. שואבת... עכשיו, זה לא משנה איזה חלק בגוף, כמה רחוק בגוף הוא נמצא. אם זה קצה האצבע, או הריאה שליד הלב. כולם מרגישים את הלב. ומי שיש לו מרגיש חוש, יכול לשים האצבע להרגיש את הדופק. כולם מחוברים, מהכי רחוק עד הכי קרוב, כולם לסיבה הראשונה שמפעילה אותם. כי כשהמשאבה הזו מפסיקה לעבוד, התאים מתחילים להרס. הם לא יכולים בלי חמצן, בלי דם חדש שמגיע אליהם. הם לא יכולים. מהכי רחוק עד להכי קרוב, הסיבה הראשונה פועלת. זה הפרק שאנחנו מביאים אותו כבר שיעור שלישי ברציפות. הללו את השם מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל צבעיו, הללו שמש וירח. כל כוכבי אור, שמי השמיים, והמים אשר מעל השמיים. מה? יעלו את שם השם כי הוא ציווה ונבראו. הם מרגישים את התיברה, תיברה, תיברה. הוא בורא אותם מחדש כל רגע. הם מהללים. מה הם מהללים? את הבריאה, את המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. גם אנחנו אומרים כל בוקר מחדש בטובו מעשה בראשית. אגב, רוב הסיפורים שאנחנו אומרים את זה. אבל אנחנו אומרים את זה בתפילה. זה מחדש בטובו. הם מהללים כל הזמן. הללו את השם מן הארץ, תניני וכל תאומות. מהמקומות הכי נמוכים. אש וברד, שלג וגיטור, רוח, שערה עושה דברו, הערים וכל גבעות, עץ פרי וכל ארזים, החיה וכל בהמה, רמס וציפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שופטי הארץ, בחורים וגם בתולות, זקנים מבני ערים. יהללו את שם השם. מה? כי נשגב שמו לבדו. בשמיים ממעל ועלה. אין עוד. אנחנו אומרים את זה בתפילה. זה כל העדות נראה לי אומרים את זה. צריכים להגיד את זה. נשגב שמו לבדו. אנחנו מרגישים את הלבדוי. הוא לבדוי הוא, או שאנחנו מרגישים את עצמנו. אנחנו מרגישים את עצמנו, לא כך אותו. אנחנו צריכים לצוות את עצמנו, להזכיר לעצמנו. תפילה זה אחד הכלים, אחד הכלים שזה מזכיר. זה יושבים עכשיו שעה, עוזבים את הכל, וקוראים מה שצריך לקרוא, אבל צריכים לשים לב מה שכתוב. השתבח שמך ליד מלכנו, יוצר משרתים. והשם משרתיו, כולם עומדים ברום עולם. אנחנו אומרים שלוש פעמים קדוש קדוש בתפילה. ביוצר המאורות, שם זה סיפור דברים, זאת אומרת, זה לא... מספרים מה קורה בשמיים.
בקדושה בשמו, חזור עשה שץ, זה כבר אנחנו אומרים קדושה. זה אנחנו אומרים את הקדושה כאומרים. יש עוד אחר כך, הקדושה האחרונה, קדוש, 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 באשר ובו לציון. אז השתבח שמך לאן מלכנו, יצור משרתים, ואשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם, ומשמיעים בהירה יחד בכל. דברי אלוקים חיים ומלך עולם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה וכולי, ומברכים, משבחים, מפוארים, מעריצים. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים, זה מזה. זה מזה. אחד לשני, אחד לשני. ונותנים באהבה רשות זה לזה. אין קינה, אין תחרות. חבוד. אנחנו מתארו לשני בחבוד. כשלא בא לי משהו לעשות, חבוד, חבוד. נראה אותו לוקח משהו שלי. לא בחבוד. שם זה הפוך. הם נותנים באהבה רשות זה לזה. להקדיש ליוצרם בנחת רוח. בשפה ברורה ובנעימה. קדושה כולם כאחד. מה אומרים? קדוש, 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 השם צבקות, מלוא כל הארץ כבודו. כבודו מגיע מלוא כל הארץ, מהכי גבוה, משמי השמיים, המשרתה הכי גבוה, עד להכי נמוך. כולם צריכים מרגישים את הלב שפועם. הדופק נמצא עד המקום הכי רחוק בגוף. צריך להרגיש את זה. פה, בקטע הזה, אנחנו מביאים את המלאכים שאומרים את זה. בחזרת השעץ, אחרי קדושה זה כל כך חמור, עומדים, לא מדברים, לא זה. אתה יודע, שם לב מה שאתה אומר, אתה עכשיו מקדש את שמך בעולם, או נקדישך ונעריצך, כמו שהספרדים אומרים. נקדישך, אתם יודעים מה זה ונעריצך? נעריצך זה למסור את הנפש. וכתוב בספרים שבקדושה, שאדם ידמיין שהוא מוכן למסור את הנפש בעולם. כי אם הוא לא כל הארץ כבודו, למה קשה לי למסור את הנפש? למה קשה לי לוותר על משהו? כי אני מרגיש את עצמי, לא אותו. אבל אם הכל זה הוא, אז אתה לא מוסר כלום. לא נתת שום דבר, כי מעולם לא היה לך שום דבר. זה מלוא כל הארץ כבודו. אלה השרפים עומדים למעלה, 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 בעולמות בריאה. מלוא כל הארץ כבודו, את מה שהם מרגישים למעלה בשמיים, שמי השמיים וכל זאת. מה שמרגישים למעלה זה בתהומות גם מרגישים. כולם מרגישים את אותו דופק. סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. אנחנו חלק מזה. ואנחנו, זה שכל זה נברא בשבילו, לא נעשה את זה, או לא נחפש לעשות את זה. אני אומר, אנחנו לא שם, אנחנו לא שם. ולא צריכים להיות שבורים על זה, אני אומר לכם. אנחנו לא המצאנו את עצמנו. בעולם בחר, עם פינצטה, לשים אותנו בדור הזה, ככה כמו שאנחנו, as is. רק פה, במקום שאנחנו נמצאים, הוא אומר, רבי ישראל, אבל גם לכם יש מה לעשות. בעולם הקטן שלכם. תן משהו, תן את זה. תן דופק, תן משהו. לא להיות פגרים מתים. היום התעוררתי לזה בתפילה. בדקתי, גם הספרדים אומרים את זה. במיוחד, לקחתי סידור, בדקתי. בתחנון. ואנחנו לא נדע מה נעשה. אתם אומרים או לא אומרים? אומרים. כי עליך העיניים. חשבתם פעם על המשפט הזה? ואנחנו לא נדע מה נעשה, למה אנחנו לא יודעים מה לעשות? כי עליך עינינו. מה, בגלל שעינינו אל השם, אז אנחנו לא יודעים מה לעשות? מה אנחנו אומרים פה? ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי זה כמו שהרי עליך עינינו. אם הייתי אומרים לי לנסח את זה, טוב שלא אמרו לי לנסח את זה, אבל נגיד שהיו אומרים לי, אז הייתי אומר, כותב ככה, כן, עליך עינינו, כי אנחנו לא יודע מה לעשות. כשאני צמא, אני יודע טוב עוד מה אני צריך לעשות. הולך לברז, שותה כוס מים. נכון, אני לא מתפלל, שאי, רוצה כוס מים. לא, אני הולך לברז, אני יודע. אתה רוצה לשתות, ברז. תחפש כוס נקייה, שתה. מתי אני פונה להשם? כשאני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות. אז אני מחפש סידור קרוב ומתחיל לצפה לבקש. בתהילים, לא יודע. אז אני הייתי מנסח, הייתי כותב. כי עליך איננו, כי אנחנו לא יודע מה נעשה. ולא, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך עינינו. מה, אני לא יודע מה לעשות, כי עיניי אל השם? איזה משפט זה? אבל אחרי השיעור שלנו זה פשוט. קל מאוד. אתה חושב שאתה יודע מה לעשות? מה, אתה צמא? אתה חושב שאתה הולך לברד ושותה, אה?
אתה יודע כמה פעמים אתה נברא בדרך עד הברז? והברז כמה פעמים נברא מהרגע שאתה חושב עד שאתה מגיע? וזה שאתה פותח את הברז ויש לחץ במים, והמים יוצאים מהברז, היה כמה ניסים יש על זה? ועל ניסיך שברון. אדם שקולט כי עליך איננו, אנחנו נשענים עליך. הכל זה אתה. כשאדם מבין את זה, אז אנחנו לא נדע מה לעשות. אנחנו, אדם אומר לבריאו אילון, בטחנו. זאת אומרת, אני לא יכול לסמוך על כלום. למה? כי אני יודע כי עליך איננו. כי אנחנו רק עליך סמוכים. אין לי עוד שום דבר חוץ מזה בעולם. זה אחד לאחד, ואנחנו לא נדע מה נעשה. אחד מהאסונות שלנו זה שאנחנו חושבים שאנחנו... הרבה דברים אני יכול להסתדר. אני יכול להסתדר. יש דברים שאני באמת בבעיה. טוב, בשביל זה יש תהילים. לא, זה טעות חמורה. מה זה להסתדר? איך אתה מסתדר בדיוק? עם מה אתה מסתדר? אמרת לכם, במועדים אנחנו אומרים את זה. המודים הראשון, מודים אנחנו לך. השם אלוקינו, ואלוקי אבותינו. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. אנחנו אומרים, צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור, אנחנו מודים. ברור עולם זה רק אתה, זה לא אנחנו. מוסרים הודעה. ברור עולם, אני מודה בפניך. אני כלום ושום דבר. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. היה, הווה ויהיה. אני כלום, לא שום דבר. ולכן, נודה לך ונספר תהילתך, על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום לנו, ועל נפלאותיך. שבכלת, איך, כל רגע ורגע, אני רק בניסים, אני חי בניסים. אני, אתם, כולם על העולם. זה מועדים. אז אנחנו לא נדע מה נעשה. אדם שמבין נכון את העולם, הוא צריך להבין, אנחנו כלום משום דבר. הדבר הכי פשוט הוא לא פשוט. אילולא שבורא עולם מחדש לכל רגע זה כלום, שום דבר כאן לא יעבוד. המחדש בטובו. אז ואנחנו לא נדע מה נעשה, אנחנו לא יודעים שום דבר מה לעשות. כי שהרי, כי זה כמו הרי, שהרי עליך עינינו, אנחנו אלינו נשואות אליך. זה משפט פשוט, הבנה פשוטה. כשמבינים טוב. יעקב אבינו אומר לשבותים, במעמד שהוא הולך להיפטר מן העולם, יקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם. בואו תתקבצו ושמעו. אלעזר, בן אחיו של רבי פנחס, המדרש מביא, אמר, מכאן, מהמעמד הזה, זכו ישראל לקריאת שמע. בשעה שהיה יעקב אבינו נפטר מן העולם, קרא ל-12 בניו, אמר להם, שמעו אל ישראל שבשמיים אביכם, שמה יש בלבבכם מחלוקת על הקדוש ברוך הוא? יש לכם מחלוקת על הקדוש ברוך הוא? אל מי הוא מדבר פה? אל שבטי קה. זה שרפים. הוא אומר, יש לכם איזה ויכוחים, מחלוקת, מחלוקת זה חלוקה. בורא עולם, אנחנו פה. שתי רשויות הן, כל הנושא שדיברנו. יש פה החולק מקום לעצמו, או שאתם רק בורא עולם. הוא שואל את השבטים הקדושים. אמרו לו, שמע ישראל אבינו, כשם שאין בלבך מחלוקת על הקדוש ברוך הוא, כך אין בלבנו מחלוקת, אלא השם אלוקינו, השם איכות. פה נולד שמע ישראל. זה היה שמע ישראל שאנחנו אומרים. היה שמע ישראל שכבר יעקב אבינו אמר כשפגש את יוסף. אבל אנחנו קיבלנו שמע ישראל מאבותינו השבטים, שהם אמרו את זה פה. אף הוא פירש בשפתיו ואמר ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רבי ברכיה ורבי חלבו בשם רבי שמואל, זה שישראל משכימים ומעריבים בכל יום, כל יום, בוקר ערב, בוקר ערב, הכוונה היא בוקר ערב זה, מחלקים את היממה לשניים, תחילת היום ותחילת הלילה. ואומרים, שמע ישראל אבינו, ממערת המכפלה, אבא ישראל, מערת המכפלה, תשמע אותנו. אותו הדבר שציוויתנו, עדיין הוא נוהג בנו. השם אלוקינו, השם אחד. אין לנו מחלוקת, אנחנו כולנו אליך. מפה אתם מבינים, תראו בספרים כתוב שבשמע ישראל, ואהבת לה, שאדם מכוון, כן, שהוא מוכן למסור את הנפש לבורא העולם. דווקא פה, אולי ב-18, לא פה. אין מחלוקת. הכל זהו, השם איכות. פה, פה. אני אומר, זה דרגות גבוהות, זה דרגות גבוהות. אבל תנסו את זה לרגעים, כן, שאדם יתפוס את עצמו, יעשה לו תזכורת בשעון מעורר או בפלאפון. איזושהי דקה שנייה ביום שהשעון מצלצל. עכשיו, קבלת עול מלכות שמיים,
של התנדבות, בלי להגיד שמה ישראל. זה בתפילה. אבל השבת רגע, זה לא משנה איפה זה תופס אותו, באוטובוס, בבית, באמצע הסדר, על הספה, לא משנה. אז רגע, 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 הכל בו יראו אלום, אני אורח בסלון שלו. ולהרגיש לרגע את התחושה הזאת, תראו אתם מתכווצים לתוך עצמכם. כי כשהוא גדול, אז אני אפס. לא אני ואפסי עוד, אלא הפוך. השם אחד, וידעת היום והשבועות האלה בבריך, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד, נסות לתפוס את זה ברגע אחד, בעולנו לשבח זה קשה. כי כולם כבר עם הראש שלהם או בארוחה, או בדרך, או באוטובוס, או ב... כבר שתי רגליים מחוץ לבית כנסת, גם מי שעוד לא יצא. אנחנו כבר לא בבית כנסת כבר בעולנו. כבר אנחנו כבר... די, יותר מדי, הגזים. לא הולך בעולנו. בסדר, אז לא. חפש רגע ביום. לתפוס את התחושה, אבל להרגיש את האין עוד מלבד, להרגיש את זה. אתם תראו, זו תחושה שהיא... היא עושה משהו, היא עושה משהו עמוק בלב. היא עושה משהו. להרגיש את ה... להיות מחוברים לדופק הזה של ה... כי הוא ציווה ונברא הוא. טק, להרגיש את זה. אני אורח בעולם שהוא לא שלי, אפילו אני לא של עצמי. זה משנה מצב. רגע ביום, רגע בשבוע, רגע בחודש, אתם יודעים מה? רגע בשנה. גם היה שווה. היה שווה.